עזוב אותך, אף אחד לא משלם את מה שאתה מבקש על האוטו הזה. אין לו שוק, תאמין לי, גם אם תלך לשוק, למצוא לו שוק, לא תמצא לו שוק, אז צא מהשוק. מוכר רכב? עזוב אותך מסיפורים, לך תעשה סוויץ'. מסוויץ' נדאג בשבילך לכל תהליך המחירה עד להעברת הבעלות. היכנס עכשיו לסוויץ' COIL, דרך בטוחה לקנות ולמכור רכב יד שנייה. כוכבית 2787.